שלום, אני אמן הרשע. היום אנחנו נעשה חידון פורים ו... אהו, מה אתם צוחקים? זה כואב! די! אתם עוד תלמדו מזה! ביי! מי הייתה אשתו של אמן הרשע? מי שאמר זרש צדק. שאלה שנייה, כמה זה פורים בגימטריה? מי שאמר 336 צדק. שלום, חידה שלישית, האם פורים זה אחד משלושת הרגלים? מי שאמר לא, צדק. היי חברים, שאלה רביעית. מה מקור המילה פורים? מי שאמר שהטילו פור בתאריך השמדת היהודים, צדק. שאלה חמישית, איזה רגש יש בחג פורים? מי שאמר ששון ושמחה, צדק. שלום חבר'ה, מה נהגו במצוות החג? ומי שאמר קריאת המגילה, הסעודה, מתנות לעניים ומשלוחי מנות, צדק! שלום לכולם, אני שלום עבורה, יאללה, בואו נתחיל פרק שביעי, יאללה, מה המצווה בסעודה? ומי שאמר לשתות יין, צדק! שלום חברים, כאן שאלה 8, והשאלה שלנו היא, למה שותים יין בסעודה? מי שאמר, כדי שלא נוכל להבדיל בין אמן למרדכי, הוא צדק. אלופים. והשאלה הבאה שלנו היא, מי רצה להרוג את המלך? מי שאמר, בגתן ותרש, צדק.